היי, אני מיכאל בראון, אוסטיאופת וספורט תרפיסט. אוסטיאופתיה היא פתרון טבעי לכאבי גב ועוד הרבה יותר. לכל גיל ושלב בחיים, אוסטיאופתיה מאפשרת הערכת הגוף כדי לאבחן שורש הבעיה. זאת על ידי בדיקה וטיפול של חיות, תנועתיות ומנח חלקי הגוף בכל רמה, חלק ומערכת בגוף. אנחנו מטפלים בבעיות שונות במבוגרים כמו כאבי גב, כאבי ראש וצוואר, צליפת שוט, בעיות בהיריון ועוד, וגם מתינוקות וילדים, לבכי ועצבנות, קוליק, בעיות יניקה, ADD, ADHD ועוד. זאת באמצעות מגע עדין ומניפולציה של תנועת הגולגולת ועמוד השדרה, רקומות החיבור, האיברים הפנימיים ועצמות השלד. אנחנו עוזרים לגוף לגלות את המרכז האמיתי שלו כדי לאזן את עצמו מחדש. תתקשרו היום וביחד נמצא את הטיפול שמתאים לכם.